מחאה היא לא דבר פשוט, היא גדלה, יש לה דבר אותנטי שצומח מבפנים, לכן צריך טיפה סבלנות, אבל אני בטוח שהיא תתגבר. קודם כל, הגרעין הראשון ישנו היום, והגרעין האמיתי של הזעם והתביעה, שאי אפשר לעמוד בפניה מבחינה מוסרית אפילו, זה של משפחות הנרצחים, ושל הקהילות המפונים, של במעשה הקהילות שבתוכם חיו הנרצחים. אז בדיוק בנקודה הזאת, התנועות המחאה הגדולות שאנחנו מכירים, קפלן, אחים לנשק, עוד לא קוראות לגייסות שלהם להתייצב בהפגנות הקוראות להדחה. היום אנחנו רואים שההפגנות הראשונות, איפה שאתה היית, באוהל המחאה, וגם ההפגנה אתמול, הראשונה בתל אביב ברוטשילד, הן מביאות בשלב זה קהל של מאות בודדות. כלומר, גם אנשי המחאה, שראינו אותם 150,000 כל שבוע בקפלן, הם בינתיים לא מתייצבים, ומאוכזבי הימין בטח שעדיין לא שמה. השאלה, איך אתה רואה כרגע את ההתרוממות של המאבק הציבורי מבחינת לוח הזמנים והתרחישים האפשריים לפריצה המחודשת? זה יבוא כמה ימים מתגבר, זה ייקח זמן. חלק מהסיבה שזה לא בא כרגע, זה במידה מסוימת נתניהו הצליח לזרוע את האווירה שכרגע יורים ולא צריך לפעול נגדו בזמן אסור פוליטיקה. בזמן שיורים. זה לא בדיוק נכון. אנחנו צריכים להעביר לציבור של לפעול בזמן מלחמה כאשר הדבר הוא אקוטי, זה לא רק חשוב, זה כמעט הכרחי. אבל רגע, אני רוצה לחדד, אהוד. אני מסכים איתך, ואנחנו, גם תנועות המחאה וגם אנחנו ב-555, אומרים לאנשים והולכים, אני משתתף בדיוק בכל ההפגנות האלה. האם לדעתך, וזאת נקודה חשובה שנמצאת בוויכוח, האם התנועות האלה צריכות היום לצאת לרחובות כאנשים וכאזרחים, או למתג את עצמם כתנועות המחאה? רק כאזרחים. חשוב להפריד את זה מתנועת המחאה. תנועת המחאה נתפסת בתודעה הציבורית כמו שהוא היה עסוק בהפיכה המשטרית. ואני חושב שרוב הציבור היה איתנו, אבל היו גם כאלה שהסתגרו, אסור לבוא עם הסימני קר של תנועת המחאה, לא עם הדגלים השחורים ולא עם הדגלים של מדינת ישראל, כן, זה תמיד, אבל לא עם דגלים שחורים, לא עם החולצות של אחים לנשק, לא עם כל סממן של המחאה, לא עם הבמה בקפלן ואפילו לא עם הדמויות. לא אני ולא בוגי ולא חלוץ, אבל גם לא רדמן ושיקמה, ברסלר ומישהו מהאנשים אחרים שמובילים. לא צריך לחבר את זה למחאה, זה אותם אנשים, אבל זה אנשים שבאים הפעם מסיבה אחרת לגמרי. אסור לחכות שנה. אם הייתי יודע בביטחון שבעוד חודשיים זה מסתיים, ואז יבוא היום של הדין וחשבון, הייתי אומר בואו ננשוך את השפתיים עוד חודשיים, ולפי דעתי זה עלול להימשך על שנה, ואולי יותר, בכלל עלול להתפתח למלחמת התשה, כבר היו לנו מלחמות תשה של 3 שנים, זה עלול להתפתח למלחמת תשה בכלל נגמרת, אסור לנו להישאר עם ההנהגה הזאת, מסיבות שאם תרצה אני... נקודה ברורה, האם אתה רואה את גנץ ואייזנקוט, כמו שהרבה אנשים אומרים בעצם, רואים אותם כמחזיקים אותו בסיטואציה הזאת, מצד שני, אנחנו מאמינים באייזנקוט ובגנץ ככאלה שלא ייתנו לו למשוך את המלחמה בצורה מלאכותית. האם אתה רואה אותם עוד חודשיים קמים ואומרים עד כאן זאת לא המלחמה, ולכן הם בעצמם מפרקים את הממשלה? תראה, אני חושב שכניסתם בסוף הייתה חשובה מאוד לאימון של הציבור, שההחלטות בתוך קבינט המלחמה עצמו מתקבלות בצורה מפוקחת ושקולה, הם שניהם אנשים מאוד סולידיים, מאוד ענייניים ואנשי מקצוע בלי ספק. אני סברתי שהם צריכים להתנות את כניסתם בזה שנתניהו יוציא מיד את הצמד הזה של בן גביר וסמוטריץ' מהממשלה, כי הם משקולת על היכולת שלה לקבל את ההחלטות הנכונות למדינת ישראל, גם כשהם לא בתוך קבינט המלחמה. ואני חושב שהם מספיק, מקווה ומאמין, שהם מספיק חדים כדי להבחין ברגע שזה נהפך דבר קריטי שחייבים לצאת ממנו להתנגשות עם ארצות הברית, או לניסיון מכוון, אפילו אם הוא עטוף בהרבה אריזות, למשוך את זה למלחמת התשה,
שיהיה להם את כוחות הנפש ואת האחריות להגיד עד כאן, אנחנו יוצאים, אין לנו דרך אלא לפעול, לא רוצים ליצור דיסוננס בין מה שאנחנו עושים ביום יום לבין מה שאנחנו מאמינים. אני מקווה שזה יקרה, אי אפשר להוכיח את זה, אבל זה תלוי גם בנו. כי הם כן קשובים לכל הקבוצה, כולל 555. כולל אייזנקוט שמקשיב גם לדברים אפילו שבקבוצה שלנו אומרים לו, והם יהיו, ברגע שהם יעשו את זה, אני מאמין שהם גם יגידו דברים שיגרמו לנתניהו ליותר בעיות. שצריך לפעול לסיום תפקידו של נתניהו עכשיו, ולהוצאת בן גביר וסמוטריץ' מהממשלה עכשיו, כי רק בלעדיהם אם יבצעו התנאים שיכולים לאפשר בתאום עם הציר הזה של מדינות מתונות, לעזוב את הרצועה ולהעביר את זה לגורם אחראי.